כן, ממש, באמת כל הכבוד להם, באמת. אנשים טובים. זה כיף להם שהם רוקדים. אולי גם אנחנו נזכה לעשות פעם ריקודם. יהודים, ספירת העומר זה... מלכות זה הספירה האחרונה. בסוף מגיעים לגוף. קודם כל מדברים על זה. חושבים על זה. יום אחד נזכה גם לרקוד את זה. צריכה נשמה לרדת לגוף מפני מה שלום עליך אחי ועל מה וצריכה נשמה לרדת ומפני מה ועל מה וצריכה נשמה שלום עליך איזה זכות איזה זכות מפני מה ועל מה וצריכה הנשמה לרדת ירידה לצורך עלייה וצריכה הנשמה לרדת לגוף ירידה לצורך עלייה וצריכה הנשמה לרדת ומפני מה ועל מה וצריכה הנשמה לרדת לגוף מפני מה ועל מה וצריכה הנשמה לרדת ירידה לצורך עלייה וצריכה הנשמה לרדת לגוף ירידה לצורך עלייה וצריכה הנשמה לרדת מפני מה ועל מה וצריכה נשמה לרדת לגוף מפני מה ועל מה וצריכה נשמה לרדת ירידה לצורך עלייה וצריכה הנשמה לרדת לגוף ירידה לצורך עלייה וצריכה הנשמה לרדת ירידה לצורך עלייה וצריכה הנשמה לרדת לגוף ירידה לצורך עלייה וצריכה הנשמה לרדת מפני מה ועל מה וצריכה הנשמה לרדת לגוף מפני מה ועל מה וצריכה הנשמה לרדת ירידה לצורך עלייה
צריכה נשמה לרדת לגוף ירידה, לצורך עלייה וצריכה נשמה לרדת. מפני מה ועל מה וצריכה נשמה לרדת לגוף? מפני מה ועל מה וצריכה נשמה לרדת? שלום עליכם. ירידה לצורך עלייה וצריכה נשמה לרדת לגוף, ירידה לצורך עלייה וצריכה נשמה לרדת, ירידה לצורך עלייה. שלום עליכם. וצריכה נשמה לרדת לגוף, ירי, שלום עליכם. ירידה לצורך עלייה וצריכה נשמה לרדת. ומפני מה ועל מה וצריכה נשמה לרדת לגוף? מפני מה ועל מה וצריכה נשמה לרדת? מפני מה ועל מה וצריכה נשמה לרדת לגוף? מפני מה ועל מה וצריכה נשמה לרדת? השתבח, איזה ניגונים נפלאים. תודה רבה. ערב טוב חברים וחברות, איזה זכות. אז נקדיש את הלימוד אנחנו ככה כמה רגעים לפני הלימוד, אנחנו קצת ננשום לנו כדי לכנס את הלב והגוף שיהיו כאחד. מוזמנים ככה להכניס אוויר. לכל איבר ואיבר שבגוף, לפנק את הגוף שלנו באוויר לנשימה. אם יש משהו מציק אפשר לנשום אליו. אם יש משהו, איזה רעש בראש, בלב, בכבד, באיזה סידור ששכחתי, אפשר לנשום אליו. אם יש איזה איבר שכואב, אפשר לנשום אליו. אפשר לנשום אל הבדידות. אפשר לנשום אל הריקנות.
לתת לכל מקום שזקוק לרגע אחד לתשומת לב, לקבל את מה שמגיע לו. פלא גדול. יהי רצון שנזכה באמת להשתנות הלילה הזה מכל הלילות. לשנות הודעה. להסתכל אחרת. נכון יותר, אוהב יותר. נעלב פחות. פלא גדול. אנחנו נקדיש את הלימוד לכל מי שזקוק לריפוי, אפשר לנשום אליו. מי שיש לו בראש מישהו שזקוק לרפואה, אפשר לנשום אליו קצת רפואה עכשיו. גם נקדיש את הלימוד לעילוי נשמת, מי שיש לו איזה נפטר או נפטרת שאנחנו רוצים ככה להמשיך אליו קצת נשימה, אפשר לנשום אליו. אז אנחנו ממש כמה ימים לפני ליל הסדר. ומה שרציתי להעביר את השיעור, את הלימוד, במפגש הזה, מה שרציתי לגעת, זה נקודה שאני פוגש אותה בעצמי, על עצמי. ובעצם זאת השאלה הנפלאה ש... שלום עליכם. שאני שואל את עצמי לפני ליל הסדר. אחרי זה כמובן יש את השאלות. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? וכו'. אבל יש שאלה, שלום עליכם, יותר מהותית, יותר בסיסית אולי. אני שואל את עצמי, איך אני עובר בשלום את ליל הסדר? פלא גדול. פלא גדול. אנחנו בוחרים בעצם להיות בליל הסדר. שלום עליכם. כל אחד בחר כנראה, או בוחר, או בחרה. איפה אנחנו נהיה השנה בליל הסדר? אם זה אצל המשפחה, או אם זה אצל חברים, או אם זה באיזה מסע עמוק ורוחני, או אם זה באיזה מסע מופשט ורדוד, שזה גם החלטה נפלאה. ואז מגיע ליל הסדר, אנחנו מגיעים, המקום שאנחנו נהיה שם בלילה הזה הוא, יש שם מצות, חרוסת, מרור, ולפעמים, לא תמיד, אני לא רוצה להכליל, לפעמים יש איזו צביטה קלסטרופובית בלב שאומרת מה עשיתי, ריבונו של עולם, מה עשיתי. הייתה תוכנית מעולה של רחוב סומסום. היה שם את קרובי, עליו השלום, שתמיד היה לו מה שנקרא בפי חכמי הנפש, תסביך קרובי, זה תסביך מאוד מאוד רציני. זה, אני פה ואני רוצה להיות שם. אני פה ואני רוצה להיות שם, אני עם המשפחה, אבל אני בעצם רוצה סדר רוחני. אני בסדר רוחני ואני פתאום קולט שאני מתגעגע לאמא שלי, לאבא שלי. אני מתגעגע לגעגוע.
ובעצם האירועים המשפחתיים הם חלק ממה שמכתיב לנפש את התנועה שלה. הנפש יש לה עניין מאוד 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 ממוקד במהלך החיים, היא מאוד מאוד רוצה ומייחלת להירפא. הנפש שומעת, יש סעודה במקום הזה, היא אומרת, יופי, אולי אני אזכה להירפא. יש שיעור כזה, אולי הפעם אני אצליח להירפא. יש לנו כל מיני מקומות של התכנסות ושל כינוס ומפגשים שהנפש מגיעה אליהם כי היא בעצם רוצה להירפא. אחד המקומות האלה זה שולחן שבת, והחזק מבין המקומות האלה זה שולחן ליל הסדר. הנפש אומרת, הפעם אני הולכת לעשות סדר בתוך הבלגן של החיים שלי. בכמה שעות. ואז כשאני מגיע בעצם אל הלילה בעצמו, אני מוצא את עצמי מתאכזב. כל כך רציתי לרפא את פיצה הילדות שלי עם ההורים שלי, או עם האחים שלי. ופתאום, אחרי שנים של עבודה פנימית, אני חוזר לגיל 7. מתנהג באותה צורה. יש לנו בעצם מקומות של שיוצאים מכל אחד ואחת מאיתנו. כשאנחנו ליד המשפחה, מקומות, גם מקומות שיוצאים למשפחה לידינו, מקומות שהם כבר לא רלוונטיים בכלל, ממזמן. בריאות. מקומות שהם כבר ממזמן לא רלוונטיים, אבל איכשהו במהלך המשפחה, הדברים האלה הם קופאים במרחב הזמן. אנחנו לא מצליחים לעשות עדכון למערכת, לראות שההורים שלנו הם משתנים, הילדים שלנו משתנים, האחים שלנו משתנים, וגם אני משתנה במרחב הזמן. אני בעצם לא אותו בן אדם שהייתי כשגדלתי בבית הזה, השתניתי. שיניתי את הסיומת של השם שלי, כבר לא קוראים לי לה. יעקב לה, משה לה. וגם אם כן, זה בטון אחר. משהו שם צמח, משהו גדל. ובעצם הנפש מייחלת לעצמה לקבל את הריפוי שלה בכל שנה ושנה. כשמתנוצץ האור של יציאת מצרים, אז גם מתנוצץ הרצון שלי לצאת מהמיצרים של עצמי. אבל בעצם הרצון הזה הוא מתחיל לצאת בצורה מאוד מאוד מוזרה. באמת זה תיקון, התיקון היחיד בעצם שהתורה צוותה עליו, שאנחנו עושים פעולה בתוך, בעצם הטקס שלנו הוא טקס שלם של אכילה. אנחנו פשוט אוכלים ומדברים על זה. זה פלא גדול. אנחנו מתמקדים בכל מיני אביזרים. ואוכלים את זה. והמפגש הזה בעצם הוא, יש לנו שם בקשה להירפא דרך כל מה שהזין אותנו במרחב הזמן. אנחנו רוצים לדבר שונה, לאכול שונה, לחשוב שונה. משהו בתוכי בעצם מבקש לצאת מתוך מעגל סגור שהוא קלו בתוכו כבר הרבה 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 שנים, עוד הרבה לפני ליל הסדר הקודם. ואז יש איזה קיבוץ קטן בלב שיכול לתפוס אותי בתחילת הלילה. אני לא מנבא בעצם רעות, אני מספר על שנים עברו. בטח השנה זה יהיה שונה. משהו בפנים שיכול להתמוצא את עצמו מקובץ רגשי או דרמטי או כואב או כועס. כל מיני משפטים יכולים לעלות לי בראש, כמו משפטים פנימיים כאלה שאני לא מוציא אותם החוצה, כמו אתם מעצבנים אותי, כאלה.
או שנה הבאה אני לא אהיה פה. או שנה הבאה אני חוזר בשאלה. משהו דרסטי הולך לקרות אותי, אני הולך לעשות איזה דילוג רציני. אני עוזב את הארץ שנה הבאה, אתם לא תראו אותי פה יותר. עשיתי טעות שלא חזרתי בשאלה לפני חודש. עכשיו אני צריך לעשות את כל הדברים האלה פה, וזה אותם שירים, זה לא השתנה. עדיין מתייחסים אליי כמו שהתייחסו אליי לפני 20 שנה. אותה ביקורת, אותה חוסר קבלה עצמית, אותה דרישה נסתרת או נגלית, אותה עוקצנות שיש לי. אלה בעצם מקומות שאני יכול לפגוש את עצמי בליל הסדר, ולמעשה אני מגלה את זה, בדרך כלל אני מגלה את זה רק רטרואקטיבית, כמה ימים אחרי ליל הסדר, שהיה ליל הסדר קצת קשה. לפעמים אני מצליח לגלות את זה בזמן, אני אומר זהו, שנה הבאה אני כבר לא פה. שנה אחרי זה אני מגיע לאותו מקום ואני אומר, איך הגעתי לפה שוב פעם? אני מצטער, אני באמת באופן עקבי מתחיל בכיוון הפסימי קצת, אבל בעזרת השם אני מקווה שזה יעלה מפה. אז בעצם יש לנו בקשה גדולה, בקשת עומק, להצליח לפגוש את ליל הסדר בכיוון אחר. יש ניסיון גדול בליל הסדר להחמיץ את ליל הסדר כשאני מגיע אליו. בעצם לפספס אותו מתוך מקום שאני, שהכאב שאני סוחב בעצמי, הוא מבקש כל כולו לרפא בלילה הזה, ואני לא מניח לו בעצם להיות בצורה טבעית. זה אותו כאב שאני יכול לפגוש במערכת זוגיות, שפתאום יכולה למצוא אותי מאוד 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 נוקשה עם הבן זוג שלי. מאוד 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 דורש מהבן זוג שלי. מה אתה דורש ממנו כל כך? אני דורש ממנו שהוא ירפא אותי. אבל אין לו את הכלים לתת את הצורך האינסופי שלי יש לבקש. עד שאני לא משחרר את הבן אדם מלהיות הגואל של כל החיים שלי, אני לא באמת יכול להיות שם. גם את ליל הסדר אני צריך באיזשהו מקום לשחרר מלהיות הגואל של כל החוויות שלי, של כל הכאבים שלי. ובעצם בתוך הנוכחות הזאת שאני נוכח בליל הסדר, בלילה הזה, כמובן זה לא רק בליל הסדר, אני רק מדבר על ליל הסדר כי הוא נוגע באיזה נקודה שהיא חזקה, אני חווה רעשים מאוד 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 גדולים כשאני נמצא שם. והרעשים האלה, אלה הם רעשים בתוכי של קולות מהעתיד שלי ומהעבר שלי, שהם פשוט מפריעים לי להיות נוכח פה וכאן ועכשיו. כתוב באגדה של פסח, רבן גמליאל אומר, כל שלא אמר שלושה דברים אלה לא יצא ידי חובה, ואלו הן פסח, מצה ומרור. כן, כל שלא אמר שלושה דברים אלו בפסח לא יצא ידי חובה. זאת אומרת, לא עוזר לנו להגיד את זה עכשיו. פלא גדול. רבן גמליאל הוא מרמז בעצם שאני יכול לדבר על המון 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 דברים, אבל כל עוד אני לא נוגע בשלושת המרכזים העיקריים האלה, אני לא יוצא ידי חובה. מובא בזוהר שיש מרחב אנרגטי שנקרא חובה. מקום, ממש מקום שנקרא חובה. ובן אדם יכול פשוט לגור שם. והוא יכול לצאת משם. החובה הזאת היא בעצם מקום שאנחנו כולנו מבקרים בה מדי פעם. בתוך החובה בבית הזה שנקרא חובה נמצאים כל הכאבים שלי, כל מחובי הנפש, פצעי ילדות, מקומות לא מודעים שאני מופעל מהם, ומחייבים אותי להתנהג כמו שאני מתנהג. פלא גדול.
זה מרחב, מרחב שלם שדרכו אני פועל, דרכו אני מנסה לאהוב, דרכו אני מנסה להתחבר. אני בתוך החובה. אני בטוח שהבן אדם הזה שלידי חייב לי משהו. ואני בטוח שאני חייב משהו לבן אדם שלידי. זה מין מרחב כזה שאתה חייב לי ואני חייב לך. אני יוצר מערכות יחסים של מלכוד, אני ממלכד את עצמי בתוך מערכת היחסים של חובה. מול הילדים שלי, מול ההורים שלי, מול בן הזוג שלי, בת הזוג שלי. מול עצמי. אני בעצם ממולכד ולא חופשי. אתה חייב לי, ואני חייב לך. יש פה מערכת יחסים שלמה של אשם ונאשם. ויש לי את הבקשה הזאת בעצם, של חוץ מלצאת ממצרים, יש לי בקשה עמוקה לצאת ידי חובה. פלא גדול. אני רוצה לצאת משם. לאיפה אתה יוצא כשאתה יוצא מחובה? שואל הזוהר. הוא מסביר, אתה יוצא למקום שנקרא היכל של זכות, מרחב אחר שנקרא זכות. זכות זה מלשון טהרה, מנורה זכה. זאת אומרת עבודה פנימית, מקום שהוא יודע בעצם לעשות את העבודה בצורה אחרת, יודע לקחת את הדברים לעצמי, זה זכות. אני בעצם מהפך את החובה לזכות. יש לנו קשרים שאנחנו צריכים להפך אותם מחובה לזכות. כי בעצם אני כל כך מפחד שאם אני, שאם לא יהיה שם את החובה, אז הבן אדם הוא יעזוב אותי. לא יהיה לו מה לעשות איתי, אם הוא לא מחויב לקשר הזה. איך אני אחייב אותו? קצת אשמה והבן אדם יהיה מחויב לי. מצוין. במקום שיש חובה, קשה לאהוב. ככל שאני בעצם מאבזר לעצמי מרחבים שיותר ויותר ויותר מה שמחזיק אותם זה המחויבות, יותר קשה לי לאפשר שיש שם מרחב של אהבה. ניסיתי להגיד את זה לאיזה זוג מתוק שאני חיתנתי, אז האיש אמר לי, רגע כבוד הרב, אני מנסה להגיד, להבין רגע, אתה לא בעד מחויבות? מה? אז נכון. אז הסברתי לה שקודם כל אני בעד מחויבות, כן, אני בעד, אני בעניין, לגמרי. אבל אני לא בעד שזה מה שיחזיק אותי, כן? זאת אומרת, כשזה מה שמחזיק אותי, זה אומר שאיבדתי את כל התוכן הפנימי שלי במערכת יחסים הזאת. זה מה שזה אומר. זה אומר שמה שמחזיק אותי זה המחויבות, אז המצב שלי כואב מאוד. כי כשמה שמחזיק אותי זה הזכות, זך, זה בעצם מקום שהוא מסכים להיות שם בצורה שהיא עם טהרה, מקום שהוא בעצם מחזיר את העבודה לעצמי, מקום שהוא בעבודה, שהוא בבירור, אז יכולה להיווצר שם פשוט מרחב אחר של איכות חיים, של אהבה. זה לא בגלל שאני לא מחויב, אלא בגלל שבעצם יצאתי משם. זה לא המשחק שלי מול החיים. אני לא גונב לא בגלל שאני מפחד שיתפסו אותי המשטרה, אלא בגלל שאני, זה לא מה שמזין לי את החיים. זאת הבקשה שלי. כשאני נמצא בתוך האלמנט של המחויבות, אני יכול להיות צדיק מחויב, או שאני יכול להיות צדיק זך. אני יכול להיות אדם שרוצה לפגוש את החיים מתוך המקום המחויב, אבל אני יכול להגיד, אני רוצה לצאת משם. אני לא רוצה יותר לחיות שם, ככה. אני יכול לבוא להורים שלי כי אני מחויב, כי אין מה לעשות, זה מחויבות. הורים זה מחויבות. זה נכון, הכל נכון. אבל אני רוצה לצאת משם. אני רוצה לצאת ממערכות יחסים שמחזיקות אותי על משהו נורא, נורא, נורא תלוש. ובעצם יש בקשה עמוקה שהיא מתבקשת לי בליל הסדר, לצאת ידי חובה.
אני בעצם מבקש לצאת מהידיים, מהמרחב של החובה הזאת, של הכאב הזה. כל שלא אמר שלושה דברים אלו בפסח לא יצא ידי חובה, ואלו אין פסח, מצה ומרור. המרכזים האלה של פסח, מצה ומרור, הם נוגעים במרחב של החיים שלי. תראות אחי, אוהב אותך. במרחב של החיים שלי. אני יושב לי על הכיסא בהווה, ואני מקבל את המרחב הזה שנקרא פסח, מצה ומרור. פסח מביא איתו את אור העתיד. פסח הוא בעצם מגלה לי, הוא מגלה לי את העתיד שלי. פסח זה הרצונות שלי. קורבן הפסח הוא נמצא כשבית המקדש קיים, הוא בעצם מגלה לי את מה אני רוצה לחיות. מה אני מזמן לעצמי, את הגאולה שלי. אני נורא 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 רוצה להיגאל, אני רוצה חזון, אני רוצה חלום, אני רוצה אהבה. אני מצייר לעצמי את הזוגיות שלי, אני מצייר לעצמי את ההורות שלי, אני מצייר לעצמי את הפרנסה שלי. אני מצייר לעצמי את המפגשים מול אנשים. זה נקרא קורבן פסח. אני מדלג, פסח זה דילוג, אני מדלג לאיזה עתיד אחר, לאיזה תנועה אחרת. מתי אני אוכל את קורבן הפסח? כשאני מתאהב. כשאני מתאהב אני מדלג. כשאני מתאהב אני פתאום נוגע באיזה נקודה שאני לא נמצא שם, אני נוגע בעתיד שלי. אני נהיה בן אדם אוהב יותר, שמח יותר, רחב לב. הקריאה הזאת של פסח היא קריאה בעצם שקוראת לי מרחוק ואומרת לי, אני מחכה לך. אני מחכה לך. הפסח הזה הוא מדהים. קורבן הפסח הוא מדהים, הוא משמח, הוא נפלא, והוא גם יודע להכאיב. כי אני פתאום רואה שקורבן הפסח הזה שאני מאחל אליו, הפסח שלי, הוא גם היה הפסח שאני כתבתי לעצמי אותו לפני שנתיים או שלוש, הוא עדיין לא הגיע. אז פסח הזה, במקום להיות חלום, חזון, גאולה, הוא הופך להיות יצור מכאיב. יצור מאוכזב, שאומר לי, הכזבת אותי. אני כבר מחכה לך 15 שנים ועוד לא הגעת. בהתחלת המסע, כשראיתי מה הפסח שלי, מה הגאולה שלי, אז הייתי ממש מעודד, לקחתי תרמיל ויצאתי למסע לחפש אחרי קורבן הפסח שלי, אחרי העתיד של עצמי. ברגע שלא הצלחתי לממש את המקום הזה, אז פתאום ראיתי שמשהו שמה הוא כואב, קשה לו להאמין בפסח הזה. פתאום אני מרגיש שהעתיד הוא מדבר איתי בהווה והוא מציק לי, הוא עושה לי רעש. הוא עושה לי רעש כי הוא לא נותן לי בעצם לשמוע את מה שקורה בכאן ועכשיו. הציפייה, הרצון שלי בחיים טובים יותר, זה דבר מדהים. לרצות רחוק זה דבר מדהים. אבל לפעמים זה כל כך, אני לא מוצא את הדרך להגיע לשם, שאני מזהה שזה רק מחרסם אותי מבפנים. זה לא אני שאוכל את הפסח, אלא זה הפסח שאוכל אותי. אוי ווי. יש גם קריאה מהעבר. הקריאה מהעבר נקראת מרור. מרור זאת המרירות העמוקה שיושבת לנו בתוך הבטן, בתוך הגוף, בתוך הלב, בתוך הזיכרונות, פיצי ילדות שעברנו, מקומות מרירים. יש משהו מריר, שזה פעולה, ויש מרור, זה כבר שם עצם. אני מרור. מרור באנגלית זה מראה, מה שנקרא מירר. נכון? איזה אנגלית יש לי בלי עין הרע. בן של פורת יוסף. פחד גדול. מרור זה מראה. מירר.
אני אגיד את זה עוד פעם, אני הורג אתכם את זה, הסכם לא נעים, סליחה. מירר, כן, זה לא ילך, זה לא ילך. מירר. מרור זה מראה. זאת מראה, אבל שלא מוציאה אותי כל כך יפה. מראה מרירה. אני מסתכל על המראה הזאת ואני אומר, אוי ואי. איך אני נראה בעיני עצמי כשאני מסתכל במרור? אני מסתכל במראה הזאתי, שלום עליכם, שלום עליכם. מסתכל במראה, במראת המרירות, ואני, והמקום של ה, של הכאב, של המרירות, הוא כל כך חזק בתוכי, שהוא מושך אותי. הוא מושך אותי. הוא מושך אותי לאיפה שהוא היה. כל מקום ש... נהייתי בו מריר באיזשהו שלב בחיים שלי, הוא מושך אותי לאותו מקום. אחד מהפירושים של המילה עבריין, זה בן אדם שהוא חי את העבר, כן, חי את העבר. עבריין. אני בעצם חי את המרירות של עצמי, טעמתי אותה באיזשהו שלב בחיים שלי, וזהו, ונקלטתי שמה. נקלו שמה. המרור מבקש ממני כדי להיפרד ממנו, אני צריך להתייחס אליו. אני לא יכול להיפרד ממשהו שהחלטתי לא להתייחס אליו. כל עוד אני לא מתייחס אליו, הוא איתי. הוא לא רק איתי, הוא אני. ככה אני רואה את עצמי. זאת המראה שלי. כשאני מתייחס אליו, זה כבר יכול להיות לא המראה שלי. פלא גדול. פלא גדול. איזה דבר מדהים זה אם אנחנו יושבים בליל הסדר עם ההורים, או לא משנה במקום אחר, ואנחנו מתחילים לאכול את המרור, ומתחילים להתפרץ שם בבכי. ככה, בבכי גדול, זה פלא גדול. נראה מי מעיז. המרור בעצם נותן לי את הלגיטימציה, לאכול אותו, ולהתרכז רגע אחד במרירות של החיים שלי. המרירות של החיים שלי היא מושכת אותי מכיוון העבר. הדרישה של החיים שלי מושכת אותי מכיוון העתיד. ואני תלית ששניים אוחזים בה, זה אומר כולה שלי וזה אומר כולה שלי. העבר שלי אומר לך, אומר לי, אתה בן אדם מריר, אתה לא מאמין בזוגיות. העתיד שלי אומר לי, תקשיב, אתה לא חי את הרצון שלך, איזה מין בן אדם אתה? ואני באמצע אומר, תקשיבו, אני לא יודע מה אני. אני בן אדם חצוי. שלום עליכם. שלום עליכם. שלום עליכם. אז מגיע הרגע של היחץ. יחץ זה הרגע שחוצים את המצה לשני חצאים. פלא גדול. שלום עליכם. לעבר ולעתיד. המצה היא מאפשרת לי להיות בהווה של עצמי. בעצם בלי המצה, המרור והפסח הם יכולים פשוט לעשות לי שמות בחיים שלי. כמובן אני לא מדבר רק על ליל הסדר, אני מדבר על כל החיים. כשאני חי את המרור או כשאני חי את הפסח, אני נקרא. אני פשוט נקרא. כשאני חי את המרור, אני רואה את עצמי כיצור מריר וחסר ולא בסדר וכואב. אני נקרא. אני נקרא בתוך כאב שהיה. בתוך, אני לא מצליח להיות כי אני שם בעבר. כשאני אוכל את הפסח, את הקורבן הפסח, את הנקודה של העתיד, אני גם נקרא. כי אני לא מצליח להיות, כי הרצונות שלי כל כך גדולים, אני כל כך דורש מעצמי, שאני לא מצליח פשוט להיות שם. המצה, היא מבקשת איתה רפואה. בזוהר הוא קורא למצה לחם רפואה. לחם של ריפוי. אני ממליץ לאכול את המצה
ככה אני משתדל גם כן לאכול אותה כמו ריפוי. לבוא אליה קצת רעבים, וכשאוכלים אותה פשוט ללעוס אותה לעיסה אחרי לעיסה, לא לדבר באמצע, פשוט לאכול אותה ולתת לה בעצם להיכנס לתוך האיברים. לקבל את הריפוי שלה. מה הריפוי של המצה? זה פלא גדול. הריפוי של המצה זה היכולת שלי להיות אני. אני עם א', וגם אני עם עין. המלצה היא נקראת לחם עוני. עוני עם עין. היא נקראת לחם עוני בגלל שכדי לפגוש את מי שאני, אני צריך לא לפחד להיות אני. נדבר על מציאות, שלום עליכם. אני מדבר על מציאות שהיא בעצם כשאני נפגש ביום יום עם אנשים, עם חברים, עם כל מיני ומיני, אני תפוח כמו איזה בצק. אני מטפיח את עצמי עם כל מיני אביזרים. אני אומר, אני לא אביא רק את יעקב, אני אביא את יעקב עם מלמלה מסוימת. אני אביא את יעקב עם קישוטים זיגזגי מייפל. זה יעקב עם זיגזגי מייפל. אתה בא לפגוש בן אדם ואתה אומר, כדי שהוא יאהב אותי, אני צריך את כל האביזרים מסביב כדי שהוא יאהב אותי. אני צריך להיות חכם, או יפה, או מצחיק, או גיבור, או כל מיני. כל אלה בעצם זה הנפח. הנפח הזה. הנפח הזה שהוא נורא לא עני, אבל הוא גם נורא לא עני. זה קצת מתסכל. האם בעצם הבן אדם שלידי, הוא בכלל מכיר אותי? איך הוא יכיר אותי אם אני לא הכרתי לו את עצמי? האם אני בכלל מוכן לסבול את מי שאני? רגע אחד, בלי הריפוד של העבר או של העתיד, שגם הם מנפחים לי כל הזמן את הצורה באובי. אני רגע אחד רוצה להיות בכאן ועכשיו, ולהתמודד עם זה, כי זה הריפוי שלי, כי זאת רפואה. לחם עוני. מה דרכו של עני? בפרוסה. המצה שאנחנו מברכים עליה, על אכילת מצה, היא דווקא המצה הפרוסה, החצי מצה. למה? כי אני חצוי, כי אני לא בן אדם שלם, כי קלטתי שאני לא בן אדם מושלם. איזה הבנה מדהימה זאת לקלוט על החיים. זה מאוד מאוד משחרר. כמובן שאם יגידו לי, אני אגיד, ברור שאני לא מושלם. אבל להבין את זה, זה משהו אחר לגמרי. להבין את זה, זה רמה רצינית מאוד של תודעה. להבין שאני חצוי, שאני חצוי כי יש משהו חצוי בתוך העולם הזה, בתוך החיים. וגם אם אני אהיה בזוגיות, אני עדיין אהיה בן אדם חצוי. וגם אם אני אהיה עם הורות, אני עדיין אהיה חצוי. וגם אם אני אהיה עם עושר וכבוד, אני עדיין אהיה חצוי, כי כזה אני, בסופו של דבר. ורגע אחד אני רוצה לא לרפד את זה. רגע אחד אני מעיז לא לרפד את זה. מה קורה כשאני מעיז להיות חצוי? זה דבר נורא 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 מציק. נורא מציק. יש שתי צורות להתמודד עם המקום החצוי שבתוכי כשאני מגלה אותו. אחד זה להסתיר אותו מהעולם, והשני זה לגלות אותו. מה הבעיה בלהסתיר אותו? שזה עושה כל מיני מחלות כרוניות מעצבנות. מה הבעיה בלגלות אותו? שהעולם משגע לך את השכל. כשאתה מראה שאתה חצוי ולא שלם, לחם עוני נקרא לחם שעונים עליו הרבה. הכוונה, שואלים עליו המון שאלות. אתה כל הזמן צריך לתרץ את עצמך. אתה כל הזמן צריך לענות לאנשים שמענים אותך. תגיד, למה אתה כזה חצוי? אני פשוט בבין לבין עכשיו. בדיוק השתחררתי מהצבא. וואלה, מתי? 13 שנה. כן, אני ממש מתאושש.
אשתי ילדה לא מזמן. זה יופי, עשיתי בחופשת לידה, כן. לפני כמה זמן? 9 שנים. לחם שעונים עליו הרבה. כשאתה מעיז להיות אתה, זה נורא מעצבן את הסביבה. סביבה אוהבת מצות שלמות, היא לא סובבת דברים שהם חצי. ממש. אתה הולך עם ילד במזג אוויר קר, מיד יגידו לך אנשים, יגידו, קר לו. מאיפה אתה יודע? חנוק לו, חנוק לו. נראה לי שחנוק לך, נשמה. לא, חנוק לא. אני מרגיש אותו. יש לנו מציאות שבעצם כשאני מגלה את החסרונות שלי ואני מסתובב איתם, אז העולם בעצם אומר, יש פה בן אדם עם סימן שאלה. בוא נטרוף אותו. קדימה. זה נקרא לחם עוני, לחם שעונים עליו הרבה, דרכו של אני בפרוסה. פלא גדול. כשאני נהיה אני, אני מסכים להיות אני, אני צריך להתמודד עם החברה. אבל אם אני מסכים להיות שמה, אם אני רגע אחד מסכים להיות שמה, אני יכול להיות מה זה בן אדם שמח. ואני גם בן אדם שכבר אני כבר בן אדם שאי אפשר להביס אותו. שמעתי איזה משל שזה אבא אחד, לפני שהוא נפטר הוא אמר לילדים שלו, אני אגלה לכם את הסוד של החיים שלי, מעולם לא הביסו אותי, אף אחד לא הצליח להביס אותי. אמרו לילדים, וואו, איך עשית את זה? איך ניצחת בכל המלחמות? אמר להם, לא הבנתם אותי, לא ניצחתי באף מלחמה, מעולם לא הביסו אותי כי אף פעם לא נכנסתי אליה. בעצם יש משהו מסוים שכל עוד אני לא מכיר בפרוסה של עצמי, כל עוד אני לא מכיר במקום החצוי של עצמי, אני נורא נורא לא מוגן. אני מפחד. משהו שם מחרסם בי שמישהו יגלה את זה. מישהו יגלה שאני בן אדם חסר. וברגע שהוא יגלה את זה, אני אהיה מובך, אני לא יודע מה לעשות עם זה. אבל כשאני מגלה את זה לפני הבן אדם הזה, אין מוגן ממני. אני עטוף באהבה. כי אני קלטתי מי אני, גם במקום העני שלי, בלי כיסוי, בלי אשליה, בלי לרפד את זה, ואני אוהב את זה. אני אוהב את עצמי. זה נקרא לחם של רפואה. פלא גדול. פלא גדול. ברגע שאני מסכים לאכול לחם של רפואה, אני מתחיל להירפא. אני מתחיל לרפא את העבר שלי, אני מתחיל לרפא את העתיד שלי. שני אלה הם יכולים לא להיות האויבים שלי, רק ברגע שאני מתמודד עם הלחם עוני של עצמי, כשאני מפסיק לפחד מעצמי, מההווה שלי. אין לי את הסטרס הזה, את הלחץ הזה, לנסות לפתור דברים בצורה לא טבעית, רק כדי שלא יגלו שגם אני פרוס, גם אני חצוי. גם אני חסר. אני יודע שאני חסר, ואני יכול להגיד לעצמי במה אני חסר. זה מתנה מדהימה. זה מתנה מדהימה להסתכל על עצמי, ולדעת במה אני חסר, ולאהוב את עצמי עם זה. ככה. ברגע שאני מסכים להיות בתודעת מצא, אני גם יכול להניח לבן הזוג שלי. לעזוב אותו בשקט. להגיד וואלה. לא חנוק לו, לא קר לו. הוא חצוי, בדיוק כמוך. בעצם להדכן את המערכת שהעולם הזה הוא לא מושלם, וזה פלא גדול, זאת מתנה עצומה. עכשיו שאני נמצא בתוך המצא, כשאני אוכל אותה בתיאבון, אני יכול עכשיו לאכול מהמרור, אני יכול לאכול מהפסח, אני יכול בעצם לפגוש את הרצונות של העתיד שלי. עכשיו אני יכול לפגוש את הרצונות של העתיד שלי. כי הם בעצם לא שוללים את מי שאני היום. מי שאני היום זה אחלה דבר שבעולם. גם מי שאני היום. אני לא רוצה עתיד שהוא שולל את מי שאני היום. עתיד שבא לשלול את מי שאני היום זה אשליה.
עתיד שמוכן לשוחח עם מי שאני היום, זה מתנה. זה רצון שאני רוצה. אני מוכן לדבר עם המרירות שלי, כי אני אומר מריר, הכאבים שלי, האנשים שפגעו בי, המקומות שפגעו בי, הם גם חלק ממה שאני נמצא בו היום. ואני מבין שזה חלק ממה שהיום, נכון, יש לי עניין לרפא את הדברים האלה. יש לי עניין לפגוש אותם. אבל גם יש לי עניין לדעת שהם שמה. בזמן בית המקדש היו אוכלים את המצות ואת המרור, עוטפים אותם בעצם כשהמרכז היה קורבן הפסח. על מצות ומרורים יאכלו. היום שאין לנו את קורבן הפסח, אני לא חי את החלום שלי, רק בדברים מסוימים. אני שם את מרכז ההוויה שלי על המצה. אני עוטף את המצה במרור, ואני עוטף אותה בפסח. יש מחלוקת בין הלל לבין חכמים, האם בעצם הפסוק הזה שאומר על מרור, על מצות ומרורים יאכלו, האם בעצם אני צריך לאכול את שלושת האלמנטים האלה, אחד אחרי השני, או שאני צריך לאכול אותם ביחד. אנחנו עושים את שתי השיטות בעצם בהגדה, אנחנו גם אוכלים אותם אחד אחרי השני, וגם עושים את זה לפי שיטת הלל. ככה הלל היה נוהג, הוא המציא את הסנדוויץ' הראשון, זה נקרא קורך, הוא היה לוקח את הפסח, את הדילוג, את ההתאהבות, את החלום, את המצה, את המקום שאני מונח בו היום, כמו שאני, ואת המרור. והוא היה קורך אותם ביחד. הוא היה קורך אותם ביחד והוא היה אומר זכר למקדש. פלא גדול. כי במקדש אני מבין שזה הכל אחד. שהפסח, העתיד שלי, והעבר שלי וההווה שלי הם זקוקים אחד לשני. פלא גדול. המרירות שלי יכולה להרוג אותי אם אני לא אקרוך אותה בפסח ובמצה. החלום שלי יכול לנתק אותי לחלוטין אם אני לא אקרוך אותו בפסח ובמצה. המצה שלי היא תשאיר אותי קופה בהווה אם אני לא אקרוך אותה בעבר ובעתיד שלי. אני זקוק לשלושת האלמנטים האלה. כל שלא אמר שלושה דברים אלה, זה לא מספיק שתאכל אותם. תאכל אותם זה מדהים, גם תדבר עליהם. תדבר עליהם. אל רק תעבור את זה. תדבר את זה. תדבר את הכאב שלך. תדבר את החלום שלך. תדבר את מי שאתה היום. תעיז לדבר את זה. אם יש לך עם מי לדבר את זה, מדהים. אם אין לך, תדבר על זה עם עצמך. תהיה אתה זה ששואל ועונה. תהיה מופתע מאיך שאתה חי. תגיד, מה, אתה כזה בן אדם? כן, אני כזה בן אדם. וואלה, פלא גדול, לא ידעתי על עצמי. כן, עכשיו אני יודע על עצמי טוב? בסדר, אוקיי? מדהים. פלא גדול. פלא גדול. ברגע שאני מעיז לדבר על הדבר הזה, אני כבר מוגן. ואז אני יכול לצאת ידי חובה. אני יכול לצאת ידי מערכת שלמה של תפיסת חיים שאומרת חובה, אתה חייב לי, אני חייב לך. לבין מערכת חיים שלמה שאומרת, אני מאמין בך, אני מאמין בי. אני עוזב אותך שאתה תעשה את היכל הזכות שלך, את עבודת המידות שלך, ואני לוקח על עצמי את העבודה שלי. אני מגלה מהי העבודה שלי, מהו פסח, מצה ומרור שלי, ואותך נשמה, אני עוזב בשקט. כי רק ככה אני יכול לאהוב אותך. כל עוד אני בתוך המרחב הזה שנקרא חובה, אני לא יכול באמת לאהוב אותך. אני יכול להיות לך על הצוואר ולראות האם אתה עושה את העבודה שלך. רק ברגע שאני מעיז לשחרר אותך, ולהאמין שאתה עושה את העבודה שלך, ולקחת אני את הנקודה שלי, אני יכול להיכנס למרחב חדש שנקרא זכות. כל שלא אמר שלושה דברים אלו בפסח לא יצא ידי חובה. ומי שאמר את שלושת הדברים האלו בפסח יצא ידי חובה. יש לנו תפילה גדולה בליל הסדר הזה. גם כשאני פוגש רעשים, גם כשאני פוגש קולות, קולות מהעבר או קולות מהעתיד, קולות של מקומות של כאב שעוד לא הצלחתי לפתור אותם,
או קולות של העתיד שעוד לא הצלחתי להגיע אליהם, אני לא נבהל מהם. אני שומע אותם, ואני מבין שזה חלק מהסדר של ליל הסדר. יש פה סדר אלוקי עמוק בתוך החיים שלי. זה לא איזה פשלה של איזה יצרן. אני לא דפוק. אני חלק מתוך תנועה שנקראת תנועת האנושות. והתנועה הזאת היא בסדר. זה ממש בסדר. זה חלק מהעניין. יש לנו את התפילה הזאת לאכול את המצה, את המרור ואת הפסח כמו חכמים שמוכלים אותם אחד אחרי השני. היום אנחנו אוכלים את הפסח, זה האפיקומן, זה בעצם קורבן הפסח. האפיקומן זה נקרא צפון, זה מה שבעצם צפון לי, מה שנכבה לי. אפיקו כמן, הוציאו לפנינו. אני בעצם מגלה את מה שמתחבא לי שם, את הסוד שלי. וכשאני אוכל אותו, אני אוכל את החלום שלי. אני שם עם החלום. כשאני אוכל את המצה, אני אוכל את מי שאני, את המקום שאני מוכן להיות בו. כשאני אוכל את המרור, אני נפגש עם המרירות של עצמי. ויש לי גם את התפילה להסכים לאכול את שלושתם ביחד ולהבין שהם בעצם בכלל לא נפרדים אחד מהשני. אספר לכם סיפור קצר על רבי לוי יצחק מברדיצ'וב. רבי לוי יצחק מברדיצ'וב היה פלא גדול. הוא נקרא סנגורם של ישראל. היה לו איזו יכולת הסתכלות אחרת. יכולת לא להיבעל מאנשים. בעצם העוצמה שהייתה לו זה העוצמה שהוא ידע איך לראות אנשים שונים ואיך לא להיבעל מהם. מרוב שהוא לא היה נבעל מהם, זה גרם להם להתאהב בו. להתאהב בעצמם, להתאהב בחיים, להתאהב בבורא. פעם אחת הוא הלך עם החסידים שלו, והוא פוגש איזה בן אדם, הבן אדם הזה נכנס בו, אומר לו, שמע רבי, אני רוצה להגיד לך משהו, אבל אל תיעלב. זה כבר נשמע משהו שהולך להעליב. כן, כשמישהו אומר לך, אני הולך להגיד לך משהו, אבל אל תיעלב, זאת אומרת, זה הולך להיות מאוד מעליב. אם אתה לא תיעלב, אתה כנראה עשוי מקלקר. אומר לו, בבקשה, כזה, אומר לו, אני רוצה להגיד לך מה אני חושב על אלוהים. אמר לו, אוקיי, התחיל להגיד לו, הוא רשע, והוא קמצן, והוא אלים, והוא אגרסיבי, והוא קפריזי, והוא מפתיע. מתחיל להגיד לו מלא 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 תכונות כאלה איומות, והחסידים מתחילים ככה לקחת את זה בצורה לא טובה. רבי לוי יצחק מסתכל עליו ואומר לו, שמע, יש לי דבר אחד להגיד לך. אני חושב שאתה צודק. אומר לו, מה? אלוהים שלך הוא כנראה באמת כזה. אבל האמת, בן אדם, אתה חייב לפגוש את שלי. שלי נראה אחרת לגמרי. שלי הוא מתוק, הוא אוהב, הוא יודע להקשיב, הוא דיאלוגי. פלא גדול. פלא גדול. אנחנו בונים לעצמנו קשר חדש עם הבורא. מרפאים לעצמנו קשר חדש עם הבורא. אני מרפא קשר חדש עם עצמי, עם איך שאני תופס את ההורים שלי. אני לא מדומיין על איך שתפסתי אותם, אבל אני רוצה לתפוס אותם בצורה חדשה. להסתכל עליהם אחרת. אני רוצה להסתכל על הילדים שלי בצורה אחרת. אני רוצה להסתכל על הכל בזווית חדשה. פעם אחת רבי לוי יצחק ראה, בפסח, איזה יהודי אוכל פלאפל של אירופה, לא יודע מה זה היה, משהו עם חמץ, קיצור. הוא אומר לו, שלום עליך יהודי. אומר לו, שלום עליך. אומר לו, אתה יודע שאתה אוכל לחם. הוא אוכל, אומר לו, כן, אני יודע. אומר לו, אתה יודע שפסח היום. אומר לו, כן, אני יודע. רבי לוי יצחק עומד שם, ניגש אליו שוב פעם, אתה יודע שבפסח אסור לאכול לחם.
הוא אומר לו, כן, אני יודע. ואתה עדיין אוכל לחם. כן, זה מה שאני עושה, אדוני. אוכל לחם. הרים את ידיו רבי לוי יצחק לשמיים, אמר, ריבונו של עולם, תראה את הילדים שלך, איזה כנות. איזה כנות. לא ראיתי כזה דבר. פלא גדול. יש לנו את התפילה הגדולה הזאת להסכים להיות מצה. ולהבין שהמצה הזאת היא לא באה להמאם לי את הרצונות שלי. היא גם לא באה לטשטש לי את העבר שלי. להפך. היא באה להפוך אותם שהם כבר לא יהיו האויבים שלי. יש לנו תפילה שהמשפחה שלנו לא יהיו האויבים שלנו. לא יהיו אלה שעליהם אני תולה את זה שאני לא נאמן לעצמי. אלא הנאמנות שלי לעצמי וחוסר הנאמנות שלי לעצמי היא תלויה בי. ואולי השנה אני אזכה לצאת ידי חובה. פלא גדול. אהבה, תני לי כוח להסתכל עליי ולראות אותי אל מול כאב חיי. אהבה, תני לי פרוח מהאדמה שיבשה מתחת לרגליי. זמן לחמול על ילדי שלי שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אל קרן אור תחמם ליבי ומהשממה מעיין נובע חסד ומזל מעיין נובע חסד ומזל זוויה, תני לי כוח להסתכל עליי ולראות אותי אל מול כאב חיי. אהבה, תני לי פרוח מהאדמה שיבשה מתחת לרגליי. זמן לחמול על ילדי שלי שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אל קרן אור תחמם ליבי ומהשממה מעיין נובע חסד ומזל מעיין נובע חסד ומזל אז הוויה תני לי כוח להסתכל עליי ולראות אותי אל מול מת חיי אהבה תני לי פרוח מהאדמה שיבשה מתחת לרגליי זמן לחמול על ילדי שלי שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אל קרן אור תחמם ליבי ומהשממה מעיין נובע חסד ומזל מעיין נובע חסד ומזל הוויה תני לי כוח להסתכל עליי ולראות אותי אל מול ערב חיי אהבה תני לי פרוח מהאדמה שיבשה מתחת לרגלה זמן לחמול על ילדי שלי
שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אליי, קרן אור תחמם ליבי ומהשממה מעיין נובע חסד ומזל, מעיין נובע חסד ומזל. לחמול על ילדי שלי שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אליו, קרן אור תחמם ליבי ומהשממה מעיין נובע חסד ומזל, מעיין נובע חסד ומזל. אז הוויה תני לי כוח להסתכל עליי ולראות אותי אל מול כאב חיי, אהבתי לפרוח מהאדמה שיבשה מתחת לרגליי, זמן לחמול על ילדי שלי שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אליי, קרן אור תחמם ליבי ומהשממה מעיין נובע חסד ומזל, מעיין נובע חסד ומזל. הוויה תני לי כוח להסתכל עליי ולראות אותי אל מול אמת חיי, אהבתי לפרוח מהאדמה שיבשה מתחת לרגליי, זמן לחמול על ילדי שלי שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אליי, קרן אור תחמם ליבי ומהשממה מעיין נובע חסד ומזל, מעיין נובע חסד ומזל, מעיין נובע חסד ומזל, מעיין נובע חסד ומזל, מעיין נובע חסד ומזל. מעיין לי כוח להסתכל עליי ולראות אותי אל מול כאב חיי, אהבה לי לפרוח מהאדמה שיבשה מתחת לרגליי, זמן לחמול על ילדי שלי שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אליי, קרן אור תחמם ליבי ומהשממה
מעיין והחסד ומזל, מעיין והחסד ומזל.